שלום לכם. אני רוצה ללכלך קצת את הידיים הפעם ולהראות איך מוכיחים דברים. בגלל שבינתיים יש לנו מעט מאוד מושגים, ההוכחות יהיו פשוטות יחסית, ונוכל להתמקד באיך שההוכחה בעצם נראית. כרגע יש לנו רק מושגים פשוטים כמו הכלה של קבוצות, אז זה מה שאני אשתמש בו. הטענה הראשונה שלי היא שאם A מוכלת ב-B ואילו B מוכלת ב-C, אז A מוכלת ב-C. אני אפילו נותן לזה שם מפוצץ, טרנזיטיביות יחס ההכלה. יש כאן שני נתונים ומסקנה אחת שצריך להוכיח. את ההוכחה מתחילים מלכתוב במפורש מה שצריך להוכיח. המשמעות של זה ש-A מוכלת ב-C היא שלכל איבר A קטן של A הוא שייך גם ל-C. כשאני רוצה להוכיח טענת לכל, אני לוקח איבר כלשהו מאלו שאליהם טענת הלכל רלוונטית, בלי להניח עליו שום דבר נוסף. כלומר, אני אומר, יהא A קטן ב-A כלשהו. קיבלתי נתון נוסף. קודם היו לי את הנתונים ש-A מוכלת ב-B וש-B מוכלת ב-C. עכשיו צירפתי אליהם את הנתון ש-A קטן שייך ל-A. עכשיו אני יכול לשלב את שני הנתונים, A קטן שייך ל-A ו-A מוכלת ב-B, כדי לקבל נתון חדש. אני מסיק מההגדרה של הכלה ש-A קטן שייך גם ל-B. כי אם A מוכלת ב-B, זה אומר שכל איבר של A שייך ל-B, ובפרט האיבר A קטן. עכשיו נעשה את זה שוב על הנתונים A קטן שייך ל-B ו-B מוכלת ב-C. וקיבלנו ש-A קטן שייך ל-C, שזה מה שרצינו להוכיח. האם זה היה קל? ובכן, כן. זה מה שנקרא הוכחה על פי ההגדרה. כמעט לא צריך לחשוב על כלום, רק לפתוח את ההגדרות ודברים מסתדרים. בואו נראה עוד דוגמה להוכחה על פי ההגדרה. אני רוצה להוכיח שלכל קבוצה A מוכלת ב-A. אני אפילו אתן לזה שם מפוצץ, רפלקסיביות יחס ההכלה. ההוכחה מתחילה ככה, יהא A קטן ששייך ל-A. מה שצריך להוכיח עכשיו הוא ש-A קטן שייך ל-A? זה כבר מה שנתון לנו. זה מתקבל ישירות מהנתון. אין ממש מה להוכיח כאן. ההוכחה הזו מרגישה טרחנית. אפילו לא היה צריך לומר במפורש את כל הטקסט הזה. לכן, מתמטיקאים לרוב קופצים על הוכחות פשוטות מאוד ואומרים, טריוויאלי. בואו נעבור עכשיו להוכחה שגם היא די פשוטה, אבל במבט ראשון היא תיראה לנו מאוד מוזרה, אולי אפילו כמו רמאות. אז א', אין כאן רמאות, וב', זה באמת משהו שקשה להקל בהתחלה. מה שאני רוצה להוכיח הוא שהקבוצה הריקה היא תת קבוצה של כל קבוצה אפשרית A. בואו נזכור מה זה אומר להיות תת קבוצה של A. זה אומר שלכל איבר ששייך אלינו, האיבר הזה שייך גם ל-A. בניסוח קצת יותר פורמלי, אני אומר שאם A קטן שייך לקבוצה הריקה, אז A קטן שייך לקבוצה A. עכשיו, מה קורה פה? לקבוצה הריקה אין איברים, אז פשוט לא קיים A קטן ששייך לקבוצה הריקה. החלק של אם בטענה שלי לא יכול להתממש אף פעם. אז הטענה פשוט לא עומדת למבחן. ואני רוצה לחדד את זה. הדרך היחידה שבה טענת אם אז מתגלה בתור שקר, היא כאשר האם מתקיים, אבל האז לא מתקיים. במקרה שבו הסיטואציה שבה האם מתקיים פשוט לא מתרחשת לעולם, הטענה תהיה אוטומטית נכונה, מבלי שנצטרך להוכיח שום דבר שקשור לאז. על דבר כזה אומרים שהטענה נכונה באופן ריק. עדיין נשמע חשוד? בצדק. אז הנה עוד גישה לחשוב על זה. טענה מסוג אם x אז y היא שקולה לוגית לטענה אם לא y אז לא x. כלומר, אם מוכיחים שאחת נכונה, גם השנייה נכונה. אז במקום להוכיח את הטענה אם A קטן שייך לקבוצה ריקה, אז הוא שייך ל-A, אני יכול להוכיח את הטענה
אם A קטן לא שייך ל-A, אז הוא לא שייך לקבוצה הריקה. בניסוח הזה יותר קל להאמין שזה נכון. הרי ברור שטענת ה"אז" אנחנו תמיד יכולים להוכיח כי היא מתקיימת לכל איבר. אני מקווה שזה עוזר קצת לאינטואיציה, כי כאמור זה באמת עסק מבלבל. הייתי שמח להגיד שזה יהיה הדבר המבלבל ביותר שניתקל בו, אבל ימים יגידו. תודה ולהתראות בפעם הבאה.